בסייעתא דשמיא, אנחנו נמצאים בימים שבין פסח לעצרת. ימי ספירת העומר, ל"ג בעומר. תקופה נפלאה. אני קודם כל, היום אני רוצה לדבר גם על רבי שמעון בר יוחאי, בסייעתא דשמיא, אבל אני קודם כל רוצה להסביר לציבור הקדוש, מרגלית יקרה, מה המתנה של ימי ספירת העומר. החסד לאברהם היה מקובל אל הקיר. רבי אברהם אזולאי היה סבו של מרן החידה. הוא היה קדוש עליון, הוא גר במרוקו, עזב את מרוקו, הגיע לעיר חברון, והוא נפטר בקדושה ובטהרה. כשהוא הגיע לארץ ישראל, כולם חרדו לכבודו. הוא כותב, בליל הסדר, הקדוש ברוך הוא נותן הצצה של רגע אחד, הוא פותח את כל 50 שערי קדושה, לכל יהודי שרוצה לקבל אותם. הוא מקבל 50 שערים של חוכמה, 50 שערים של ברכה, 50 שערים של סייעתא דשמיא. אדם שמח, מרגיש מרומם, הוא לא מבין למה. הוא אומר, אבל נתנו לו את זה במתנה. נגמר ליל הסדר, לוקחים לו את הכל בחזרה. יש 50 יום בין פסח לבין שבועות. כל יום כשהוא משתוקק לתורה, הוא אומר, ריבונו שלום, אני סופר, עוד יום אני מתקרב למתן תורה. אני רוצה להתחזק. אני רוצה להתקרב. הקדוש ברוך הוא מחזיר לו שער אחד בשבילו. עובר יום שני, עוד שער. יום שלישי, שער שלישי. עד שהוא יקבל את כל מה שהוא יפסיד. כשנגמר ליל הסדר, פה הוא קיבל את זה כי הוא עמל על זה. כי הוא עשה משהו. זה הכוח של הימים שבהם אנו נמצאים. באמת, זה משהו מדהים. הימים האלה, כולנו צריכים לעסוק בתורה, תמיד מתחילים הישיבות, מתחילים התלמודי תורה. שיא הלימוד, כי זה הימים של ההשתוקקות, הכנה למתן תורה. והנה בדור שלנו, בשנה הזאת, הישיבות סגורות, בתי הכנסת סגורים, השיעורים סגורים. אני רוצה להביא לכם שתי דברים נפלאים, הרגשות יקרות, איך מתמודדים ועוברים את התקופה הזאת. מאוד מאוד נהניתי משתי הדברים. הדבר הראשון. אתם צריכים לדעת, שמעתי את זה מהמשגיח רבדון סגל. הוא היום אחד נקרא אולי זקן וגדול המשגיחים. הוא שלח מכתב מארצות הברית, הוא נמצא עכשיו בארצות הברית בחוץ לארץ, אני לא יודע אם הוא נתקע בגלל הקורונה. הוא שלח מכתב לתלמידי ישיבה תפרח. בתפרח, בישיבה לומדים שעות על גבי שעות, ברציפות, היישוב הוא פשוט, הספסלים שם פשוטים, אין לו פארקים ולא גינות, כל מה שמעניין אותם זה לשבת וללמוד. ישבו הבחורים, אנחנו רוצים ללמוד, רוצים לחזור ללמוד עם החברותות, רוצים לחזור ללמוד בישיבה, מה קורה כאן? הוא אמר להם ככה, כל דור יש את הניסיון שלו, יש דור שלמדו בניסיון העוני, עניות נוראה. היו צריכים ללכת, ללמוד במסירות נפש, כשרעבים. היה בחוץ יקר, לא היה להם עצים לחמם את התנור. היו יושבים ולומדים בקור. יש תקופה שלומדים בניסיון העושר. עשירים, יש תרדות, יש עסקים. לנתק את הפלאפון, לנתק את הכל, לבוא לשיעור. יש תקופה שלמדו מתוך מסירות נפש. הקומוניסטים, האינקוויזיציה, רדפו, היו לומדים תורה בסתר. החשמונאים למדו תורה בסתר. הוא אומר, בתקופה שלנו יש ניסיון שלא היה. ללמוד לא במסירות נפש, ללמוד כשאתה לא רואה את הרב, כשאתה לא רואה את החברים. סוג דחק שונה. כשאתה לבד, אתה עם הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, רבותיי, אנחנו צריכים להסתכל על זה כמצב שהקדוש ברוך הוא רוצה להעמיד אותנו בניסיון, אם אנחנו מוכנים ללמוד את התורה, גם בלי כל הרגלים שלנו, בלי כל הכלים שהיו לנו ביד. אני רוצה לשימו לב דבר מעניין, דבר מאוד מאוד מעניין. אני לא יודע אם שמתם לב, אומר הרמח"ל, יש בעולם מלחמה בין כוחות הקדושה לכוחות הסטרחה, כוחות הטומאה. באה התקשורת, המצלמות, החפץ חיים אמר, זה יכול להיות כלי נפלא להתחזק. למה? מדברים בטלפון דברי תורה.
אתה מרגיש איך כל מעשיך בספר נכתבים? איך עין רואה, אוזן שומעת? אתה נמצא בצד אחד של העולם, רואים אותך בצד השני, שאדם ירגיש איך כולם מתחברים. באו כוחות הטומאה, השתלטו לנו על כל עולם התקשורת. לקחו, הביאו, הכניסו טומאה, הכניסו יצר הרע, רכילות, כל הצרות. לפני תקופה, כמה שנים, התכנסו כל גדולי ישראל, מכל החוגים, מכל העדות, לנסות להילחם. עשו בארצות הברית מעמד של למעלה מ-100,000 איש שהגיעו, עם כל הרבנים, ספרדים, אשכנזים, חסידים, סאטמר, מזרחי, כולם קיבלו על עצמם. מה הם קיבלו? אנחנו רוצים להילחם בפגעי הטכנולוגיה. שימו לב מה שקרה. אמרו שם פרקי תהילים. מה חשבנו לעצמנו? מלחמה עבודה, מה פרקי תהילים יעזרו? אני רוצה שתשימו לב דבר מדהים. היום, כל הישיבות, כל הכוללים לומדים בחברותות בטלפון. הישיבות לומדים שיעורים בטלפון. אני אישית נותן 4 שיעורים כל יום בטלפון. חברותות בטלפון. בתי יעקב בטלפון. סמינרים בטלפון. שיעורי דף יומי בטלפון. הידברות, טלפון ומצלמות. כל הלשון. רואים? עולם שלם. פתאום, הקדושה, כולה השתלטה על עולם התקשורת. היא חוטפת. מעשית רחה את הדבר. זה בדיוק המלחמה בימים הללו של ספירת העומר. זה ימים שכל יהודי צריך לדעת שזו המלחמה והכנה למתן תורה. לא להתייאש. להבין שהשם בחר אותנו מכל הדורות לעמוד בניסיון שאנחנו נמצאים כעת. אני רוצה שתשימו לב, הבן איש חי, כשהוא עלה לארץ ישראל, הוא חיבר פיוט כשהוא הגיע לקבר של רבי שמעון בר יוחאי במירון. ואמרתם כל אחי, רבי שמעון בר יוחאי. ואז הוא אומר שם, קולו זימר הריצים. מה, אתם יודעים מה זה קולו? הוא למד בקול במערה לבד. אף אחד לא היה איתו. מי רואה אותו? מי שומע אותו? הוא למד בקול רם. הוא השמיד את הכרית את הקוצים, הכרית את הרשעים, הציל את הלחוצים. ללמוד בקול רם, להתאמת כשאתה לבד. הרגשה ראשונה. הרגשה שנייה שאני רוצה לספר, ואני אספר לכם על זה סיפור מדהים. הרגשה שנייה, לקחו לנו את כל הכלים. אדם תמיד רגיל ללמוד, זה כמו נגר. הוא צריך מסור, הוא צריך פלס, הוא צריך סנטימטר, הוא צריך משייף, הוא צריך לעצב, צריך הזמל, צריך פצירה, צריך כל מיני כלים. תיקח לנגר את הכלים, איך הוא יכול לעבוד? שימו לב, היה לנו כלים לשבת, ללמוד, להתפלל בבית הכנסת, לקחו לנו. את הבית מדרש, לקחו לנו. את השיעורים, לקחו לנו. והיו עיניך רואות את מוריך, לקחו, מדברים עם הרב דרך הטלפון. לא רואים אותו, לא יודעים. אני רוצה, את החברים לקחו לנו. לנו את הכלים. אני מספר לכם סיפור. במלחמת עולם השנייה, היה אדמור קדוש, היה אחד מהצאצאים של הרבי מצאנז. קראו לו רב חנה. הוא רבי מקושליץ, אני לא יודע אם אני הוגה את השם נכון. היה לו אישה, 10 ילדים, קהילה, בית כנסת, בית מדרש, ישיבה, בית דין, בתי הוראה. באו הגרמנים הארורים. הראשון שניסו לתפוס את הרב, אמרו לו, תברח מהר. הוא תפס את הרגליים בלילה, ברח מהבית, הגרמנים הגיעו לביתו, לא מצאו כלום. הגרמנים הוציאו את כל העיירה שלו ליער, ליד היישוב. אמרו להם לחפור בור גדול, העמידו את כולם, ירו בכולם. הרב הסתתר בבונקר. הוא פתאום שומע שלקחו את כל הקהילה שלו, את כל התלמידים שלו, את אשתו, את ילדיו. היה לו בן בכור, שקשורה שיורים על כולם, הוא קפץ לתוך הבור לפני שהוא נפגע. כשהגרמנים עזבו את המקום, הוא התרומם, הוא ידע איפה הבונקר שאביו מסתתר, הוא רץ. הגיע כולו מוכתם בדם של ההרוגים, הוא רואה את אבא שלו שר קבלת שבת כשהוא לבד. והוא עומד אחורי אביו, ואביו לא רואה אותו, והוא שומע את אבא שלו אומר, ריבונו של עולם, הייתה לי קהילה גדולה, הרבצתי תורה. לקחת את הקהילה, אני אעבוד אותך עכשיו בלי הקליק של הקהילה. הייתה לי ישיבה, לקחת את הישיבה, אני אעבוד אותך בלי הישיבה. הייתה לי אישה, הייתה עוזרת לי.
מסייעת לי, מחזקת אותי. לקחת לי את הכלי הגדול הזה, אני אעבוד אותך בלי אישה. היו לי ילדים, הייתי צריך לחנך אותם. לקחת לי את הילדים, אני אעבוד אותך בלי זה. היה לי יין לעשות בו קידוש. לקחת לי את היין, אני אעשה קידוש בלי יין. היו לי חלות, היה לי סעודות שבת, לענג את השבת. לקחת לי את זה, אני אענג את השבת בלי כלים. אתה יודע כמו מי אני נמצא עכשיו, כשאני בלי שום כלי? כמו מלאכים. המלאכים אין להם כלום. הם עובדים את השם לבד. רוממת אותי לדרגה של מלאך. אדם שלקחו לו את הכל. הוא הבין שהוא מלאך אלוקים. ואז הוא מסתכל, הוא רואה פתאום את הבן שלו מגיע. והוא קופץ, מנשק אותו, מנקה אותו מהדם. הוא אומר לו, בוא נהיה שנינו מלאכים של הקדוש ברוך הוא כאן בעולם השפל למטה. רבותיי, אנחנו ברוך השם לא נמצאים בניסיונות שהיו אז. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו שנהיה קצת מלאכים. קצת לפחות. לקחו לנו את הכלים. לקחו לנו את הדברים שבהם אנחנו רגילים, את האמצעים שאנחנו רגילים ללמוד, את המרחבים שלנו, את השקט שלנו. אבל אנחנו נמשיך לעבוד את השם גם בתקופה הזאת. נמשיך לעבוד את השם ולהתפלל גם בזמן הזה. תדעו שאנחנו בתפילה שלנו, בזמנים האלה, יכולים להפוך את העולם. הגיע יום אחד בעל לגאון הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. ואמר לו, רבי, חזרתי בתשובה. אשתי, אישה מוכשרת, מיוחדת, אני אוהב אותה כנפשי, היא לא מוכנה לחזור. אמר לו, מה שניסיתי לדבר איתה, ניסיתי להתחנן, היא לא מוכנה לשמוע. אמר לו הרב עובדיה, עשית הכל? לא, לא עשית הכל. תתפלל. אמר לו, אני מתפלל. אומר, אל תדבר איתה מילה. מילה אחת אתה לא מדבר איתה. אתה רוצה לא לפרק את הבית, מצד שני אתה רוצה גם לא לאבד את האמונה שזכית להכיר. תתפלל. אמר לו, כמה זמן אני אתפלל? אמר לו, בחודש אתה יכול לעשות מהפכה. היהודי הזה יושב, לא אומר לאשתו, אומר לה, תעשי מה שאת רוצה. אני את הבית לא מפרק. והוא יושב ואומר לה, אני מתפלל להשם שיעזור לי לא לאבד את האמונה ולא לפרק את הבית. הוא לא אמר לה שתחזרי בתשובה. והנה אחרי חודש, פתאום מעצמה, היא רואה איך שבעלה מתפלל. היא אומרת לו, לא ידעתי שאני כל כך יקרה לך, שאתה עושה כאלה תפילות בשביל לא לאבד אותי. תן לי ללכת לסמינר. הלכה לסמינר ערכים, האישה הזאת חזרה בתשובה, היא נהייתה יותר חזקה מבעלה. דיבורים, ניסיונות, לחצים, תחנונים, לא עשו מה שתפילה מעומק הלב עשתה. אנחנו צריכים לדעת שכעת הקדוש ברוך הוא קידש אותנו, הופך את כולנו בלי הכלים למלאכי מעלה. מלאך שמתפלל זו תפילה אחרת, זו רמה אחרת. נדע איך לקחת את התקופה הזאת עם רוממות גדולה, עם עלייה גדולה. אנחנו נמצאים במגפה לא פשוטה, מגפת הקורונה. אתם יודעים שהגאון רב חיים קניבסקי, לחתנו הרב קולדצקי, נפטר אח במגפת הקורונה. אז חמיו הרב חיים קניבסקי שלח לו מכתב תנחומים. והוא הביא לו שכתוב בספר חוט של חסד לבעל השבט מוסר לפני 500 שנה. רבי אליהו הכהן היה הרב של איזמיר שבטורקיה. הוא כותב בפרשת מסעי. אתם יודעים שלא תדעו מצרות, בני ישראל הלכו ועשו שתיים מן העבירות הכי חמורות שיש בתורה. באו בנות מואב, פיתו את בחורי ישראל, החטיאו אותם בעבודה זרה לעבוד לפאור וגם בגילוי עריות. נשאו נשים גויות, תפסו מואביות. פרצה, לא עלינו מגפה בעם ישראל, מתו 24,000. אומר האגדת אליהו, אתם יודעים איך קוראים להם? עדת השם, אשר מתו על הדבר בעל פאור. הם נקראים עדת השם? הם ציבור של השם? הם עבדו עבודה זרה. נשקו את הפאור. עשו גילוי עריות. כשיש להם מן, יש להם באר מרים, יש להם ענני כבוד, עוזבים את השם. קוראים להם עדת השם? אומר השבט מוסר בספר שלו שם. מי שמת במגפה, הוא מראה מה זה קידוש שם שמיים בעולם. במיטה הוא מראה שיש בעל הבית לעולם, בורא לעולם. מי שמכעיס אותה, תראה מה שיכול לקרוא. מי שמת על ידי קידוש השם, נמחלים לו כל עוונותיו. אז כל המבוגרים שנפטרו בתקופה הזאת,
תבינו איזה מתנה הם קיבלו. הם כבר נפטרו, הם קיבלו מתנה. הם מגיעים לשמיים בלי אבונות. מוסיף הגאון מווילנה. למשל, במגפה שם נקצב שימותו 24,000. היו צריכים למות קבוצה של יהודים, זה הגיע התקופה שלהם למות. כשהם מתים, הקדוש ברוך הוא הכניס אותם לחשבון של המתים של ה-24,000 שהיו צריכים למות. נמצא שכשהם מתו, הם היו צריכים למות בנקו. הם הרוויחו שנמחה להם אבונותם, ובית הם גרמו שיהודי אחר שהיה צריך למות בגלל המגפה, לא מת. אז הם גם עשו חסד שהצילו אנשים אחרים מלמות. נמצא שכל אותם אנשים מבוגרים שלא עלינו נפטרו בתקופה הזאת, חוץ מה שנמחה לאבונותיהם, יכול להיות שהגיע הזמן שלהם לצאת מן העולם. אבל הם הצילו אנשים צעירים שהיו צריכים למות שלא מתו. הם מגיעים לשמיים עם שכר של הצלת עולם מלא. נפטר אבא של גיסי, הגאון רבי אברהם כהן. הוא יהודי תלמיד חכם. כל הילדים שלו תלמידי חכמים, רבנים בישיבות חשובות. אנשים מאוד מאוד מוצלחים. הוא סיפר לנו עכשיו בשבעה, ניחמנו אותו דרך טלפון. אמא שלו הייתה אחותו של הגאון רבי סלמן מוצפי. היא הייתה גרה בעיראק. היה לה בעיה בריאותית, והיו צריכים לעשות לה טיפול, לגעת בגופה, לטפל בה. הרופאים שהיו בעיראק באותם ימים, היו רק רופאים. היא לא רצתה ללכת לרופאים, ודאי גויים, שיטפלו בה. לך תדע, אנשים מטפלים באישה. היא החליטה, היא שמעה שבארץ ישראל יש רופאה. היא החליטה לעזוב את עיראק, לעלות לארץ ישראל שהייתה בעניות, ועלתה לארץ ישראל כדי שרופאה תטפל בה ולא רופאים גויים. היא הגיעה לארץ ישראל, הם נכנסו לישיבת פורת יוסף, כולם גדלו תלמידי חכמים מפלגים. אלה שבאו אחריהם כבר עלו עם כל מיני אנשים שהסיתו אותם נגד התורה, וכל האנשים במשפחה שלהם שעלו אחר כך, כמעט כולם לא עלינו עזבו את דרך התורה והמצוות. מי גידל את כל המשפחה שלה לתפארת? זהירות על מצווה אחת. זהירות על דבר אחד. מה הדבר שהיא עשתה? היא רצתה לשמור על צניותה וקדושתה. אנחנו לא קולטים מה אדם יכול לזכות בפעולה אחת, במצווה אחת. זה העבודה בספירת העומר. לקחת כל יום ספירה אחת, עוד מצווה, עוד השתוקקות. אנחנו מתרוממים, קונים עולם שלם. אני רוצה בסייעתא דשמיא לספר לכם מאיפה יצא רבי שמעון בר יוחאי. הגמרא במסכת ברכות, דף כף זין עמוד ב' מספרת סיפור מרגש. רבן גמליאל היה נשיא ישראל, 8 דורות. אבא שלו קראו לו שמעון, סבא שלו קראו לו גמליאל, רבן גמליאל הזקן. רבן גמליאל הזקן היה בן של שמעון, שמעון היה בן של הלל הזקן. דורות של נשיאי ישראל. רבן גמליאל ישב, והיה כל עם ישראל שומעים לנשיא ישראל רבן גמליאל. והנה, בא אליו תלמיד, אומרת הגמרא, ושאל את רבן גמליאל, האם תפילת ערבית היא רשות או חובה? חייבים להתפלל ערבית או לא? אמר לו רשות, אמר לו חובה, חייבים להתפלל ערבית. הלך אותו תלמיד ושאל את רבי יהושע בן חנניה, תפילת ערבית רשות או חובה? אמר לו רבי יהושע, רשות. אמר לו, אבל רבן גמליאל אמר חובה. הגיעו לבית המדרש. ואז רבן גמליאל שואל, תפילת ערבית, רשות או חובה? אני אומר חובה. יש מישהו שחולק עליי? רבי יהושע בן חננה לא רצה לחלוק על רבן גמליאל, הנשיא, ראש הישיבה ליד כולם. אמר לו, לא. אמר לו, אבל משמך אמרו לי שאתה אמרת שזה רשות? ואז מספר את הגמרא שהוא אמר לרבי יהושע, תעמוד על רגליך. באו כל חכמי ישראל ואמרו, הוא פגע ברבי יהושע, רבן גמליאל, פעמיים, החליטו להעביר את רבן גמליאל מהנשיאות. מי מינו נשיא במקומו? את רבי אלעזר בן עזריה שהיה בן 18. השם עשה לו נס ש18 שורות של זקן שהיו לו שחור נהפכו ל18 שורות של זקן לבן. נהיה רבי אלעזר בן עזריה נשיא ישראל. אחרי שהוא נהיה נשיא ישראל, הוא סילק את השומר שהיה על בית המדרש, וכשהסתלק השומר נוספו 700 ספסלים בבית מדרש, בכל ספסל יושבים 4 אנשים. תבינו כמה תלמידים נוספו. נוצרה מסכת עדיות מלשון עידית, המסכת העיקרה. כל מה שכתוב שם במסכת, הלכה כמו אותה מסכת. לא היה ספק שלא נפשט אותו יום בבית המדרש. רבן גמליאל אחר כך הלך
ביקש סליחה מרבי יהושע, החזירו את רבן גמליאל לנשיאות, והיה שבוע רבן גם, שבועיים רבן גמליאל נשיא, דורש שתי שבתות רבן גמליאל, שבת שלישית רבי אלעזר בן עזריה. מסכמת שם הגמרא, ואותו תלמיד שהלך ושאל וסיבך את רבי יהושע, מי היה אותו תלמיד? רבי שמעון בר יוחאי. שואל הבן איש חי, מה הגמרא מספרת לנו מי היה אותו תלמיד? ולמה היא מספרת את זה רק בסוף? הוא אומר שרבי שמעון בר יוחאי התבונן, אני בחורצ'יק צעיר בישיבה. הלכתי, שאלתי שאלה אחת בהלכה, תפילת ערבית רשות וחובה. תראה מה קושיה אחת עשתה. רבן גמליאל שהיה נשיא 8 דורות, הסתלק מהנשיאות. רבי אלעזר בן עזריה בן 18 זכה להיות נשיא ישראל. נהיה לו 18 שורות, זקן לבן. 700 ספסלים נוספו בבית המדרש. נוצרה עוד מסכת לשס, מסכת הדיות. גר המלכי שהגיע, גירו אותו. לא היה ספק בבית המדרש שלא נפשט. נוצרו שתי ראשי ישיבות בעם ישראל. רבי יהושע ורבן גמליאל התפייסו ביניהם. מי גרם לכל המהפכה הזאת בעולם? קושיה אחת בהלכה. אמר רבי שמעון בר יוחאי, הוא למד מזה, מה דבר תורה אחד, מה קושיה אחת יכולה לעשות בעולם, מה הפכה? אני יושב וילמד כל היום תורה, אם קושיה אחת עושה כזאת מהפכה, איזה מהפכה אעשה בעולם? זכר רבי שמעון בר יוחאי, בתורה שלו, תורתו מגן לנו, היא מאירה תננו, התורה שרבי שמעון בר יוחאי חידש, היא מאירה לנו, היא מגן לנו. זה הכוח של רבי שמעון בר יוחאי. הוא הבין מה הוא יכול לעשות בעוד שיעור אחד, בעוד חיזוק אחד בתורה, בעוד צמיעת דבר מוסר אחד. שמעתי מרב מיילך וידרמן. הוא סיפר על יהודים בבני ברק שקוראים לו רב שמעון שוורץ. שסיפר לו שבחופש הקודם הם הלכו לבריכת שחייה, והם הגיעו לבריכת שחייה. הוא הגיע קצת מאוחר, עד שהאוטובוס הגיע, עד שהוא הצליח לנסוע. הוא מגיע עם ילדים לבריכה, הוא שואל, עד מתי הבריכה תהיה פתוחה? אמרו לו עד 8. אמרו לו עד 8. אז הוא אומר, הוא אמר עד 8 לצאת מהמים. ב8:15 יוצאים מהבריכה, יוצאים מהמתחם. ב7:45 הוא שומע את המציל אומר, בבקשה לצאת מהבריכה. הוא מהר כועס ואומר, אני שאלתי את בעל הבריכה, הוא אמר לי עד 8, לא מוכן לצאת. לא מוכן לצאת. וישבו עוד 4 אנשים, אמרו, שומעים אחד אומר לא מוכן לצאת. אומר לו, אני רוצה שתצאו קודם, כדי שב8:15 תספיקו כבר להיות בחוץ. צריך לצאת מהבריכה, שנוכל להתחיל לנקות, תהיו במלתחות, עד שתתלבשו, עד שתצאו, ייקח. אבל אם תתחילו לצאת ב8, לא תספיקו. אמר אותו יהודי, קראו לו רב שמעון שוורץ, קוראים לו, הוא חי. הוא אמר, אתם יודעים, מה אני ארווח? מה אני יפסיד אם אני, לא, אם אני אבטר לו? רבע שעה בבריכה, המציל יהיה מבסוט, יהיה שמח, לא נריב איתו, נוותר. אומר רבותיי, בוא נעשה מצוות חסד עם המציל. מגיע לנו עוד רבע שעה, כולנו יוצאים. כולם קמים ויוצאים מהבריכה, ואז המציל קופץ לתוך המים. ולפתע קולט שיש איזה ילד שהוא שקוע בתוך הבריכה למטה. כשכולם יצאו, הבריכה הייתה ריקה. הוא פתאום רואה איזה גוף של ילד, כי לא היה אנשים שיסתיר אותו. הוא מזנק, מוציא אותו, זה היה הבן של רב שמעון שוורץ. ואם היה ממתין עוד כמה דקות, הילד היה טובע למוות ולא חי. נמצא שהוויתור והחסד שהוא רצה לעשות עם המציל, היה הצלת חיים לבן שלו. השכר על המצוות שאנחנו מקבלים, הוא פי כמה לאין שיעור מהמאמץ שאותו אנו משקיעים. אני רוצה לספר לכם, היו שתי שותפים בארצות הברית, שתי חברים, שכנים, למדו ביחד. בגיל 14 נפרדו. אחד מהם התעשר עושר גדול. אחרי 30 שנה, בגיל 44, נפגשו העשיר עם חברו הפועל הפשוט. ואז הפועל הפשוט שואל את העשיר, תגיד לי, איך התעשרת? אמר לו, אני נוסע לסין, מביא סחורה מסין, ומוכר אותה פה בארצות הברית, במחיר מפולפל, קונה. אמר לו, אבל הנסיעה לסין, הבתי מלון בסין, הטיסות, ההובלה, עולים לך יקר. הוא אומר, ההוצאות הן גדולות. אבל הרווחים הם פי כמה יותר גדולים. שמע את זה תלמיד חכם שישב ליד שתי אותם אנשים, ואמר, בעולם הזה אנחנו משלמים על המצוות הוצאות, טיסות, מאמץ. כל אחד צריך לשלם איזשהו מאמץ, אבל הוא צריך לזכור שאת השכר שמקבלים על המצוות שמביאים העולם הזה לעולם הבא,
ופי כמה, הרווחים שעושים עליהם בעולם הבא, הם פי כמה יותר ממה שאנחנו משקיעים. כשיהודי יודע את הערך של כל מעשה מצווה שלו, כשיהודי יודע את הקדושה ואת השכר על כל פעולה שהוא עושה, הוא ימשיך להתחזק. אני רוצה להביא לכם, דיברתי איתכם בעל שבט המוסר, יש לו ספר שקוראים לו אגדת אליהו. הוא כותב בספר אגדת אליהו, הוא כותב כך, במסכת פאה, הוא כותב, למה לבית כנסת קוראים מקדש מעט? הוא אומר, כתוב במגילת אחת, תשתפכנה אבני קודש בראש כל חוצות. כשהקדוש ברוך הוא החריב את בית המקדש, אז הוא כביכול כל כך כעס על בני ישראל, הוא עקה את בית המקדש, עפו אבנים מבית המקדש לכל העולם כולו. כל מקום שנחתה אבן מבית המקדש, קם אחר כך בית כנסת באותו מקום. ולכן קוראים לכל בית כנסת מקדש מעט. יש שם אבן מתחת האדמה קבורה מבית המקדש. אבן דוממת שהייתה בבית מקדש גרמה להקמת בית כנסת עם שיעורים, עם תפילות, עם שיחות מוסר, עם גמחים, עם שמחות ביחד, עם קידושים, עם בריתות. מי הפך את הכל? מי עשה את זה? אבן קטנה שהייתה בבית המקדש. אני שמעתי גם כן שכתוב במדרש שכל אורלה של תינוק שקוברים אותה אחרי הברית, איפה שקוברים, באדמה שקוברים את האורלה, אחרי כמה שנים יקום בית כנסת באותו מקום. למה? הייתה פה אורלה, הייתה פה ברית, ילד קטן, אמר אני בן של הקדוש ברוך הוא, אני קשור לריבונו של עולם. אנחנו לא קולטים שהיחס בין ההשקעה שלנו לבין השכר הוא בכלל לא בפרופורציה, הוא פי כמה וכמה. זה יהודי צריך תמיד לקחת על עצמו כמה הוא יכול לזכות, כמה הוא יכול להצליח בדבר הזה. מוריי ורבותיי, אני רוצה לספר לכם, אתם יודעים שבית קברות, איך עושים אותו בית קברות? לוקחים אדמה, מגדרים אותה, מסתובבים סביב הבית קברות ואומרים פסוקים ופרקי תהילים וכל מיני סוגי תפילות כדי להפוך את המקום הזה, לקדש אותו לבית קברות. הייתה עיירה אחת בפולין שקראו לה טולנה, טולנה. בעיירה הזאת היה רב אחד שקראו לו רב דוד מטולנה. אמרו לו, בתור רב העיר, אין לנו מספיק בית קברות, צריכים לקחת עוד שטח ולקדש אותו. הוא בא והם פתאום רואים קבר בודד. הם מסתכלים, אמרו להם שאותו אדם שקבור פה מחוץ לבית קברות, היה אדם כופר, היה אדם רשע, שהוא עזב את התורה, עזב את המצוות, לא שייך לתורה המצוות. הוא אומר, אתם יכולים לספר לי איך היה הפטירה שלו? אומרים לי, תשמע, הוא היה כופר גדול. אבל לפני, אז לכן קברו אותו מחוץ לבית קברות, כי כתוב במעריל שכשאדם נפטר, באים המלאכים מן השמיים ללמד אותו דברי תורה. אם יש לידו קבור מישהו רשע, הם לא יכולים לבוא ללמד אותו כדי שהרשע לא ישמע את הדברי תורה שהוא לומד. נמצא שהצדיק שהוא קבור ליד רשע הוא סובל, כדי שלא יהיה, את הרשע קוברים אותו בחלקה נפרדת. הוא אמר, מה עשה אותו בן אדם לפני פטירתו? אז אמר אחד, אני הייתי באמת ביציאת נשמה שלו, ולפני שהוא נפטר, הוא הסתכל על היד שמאל שלו ואמר, אוי וי, כמה שנים לא הנחתי תפילין על היד השמאלית שלי. כמה שנים לא הנחתי? הוא אמר לו, הוא אמר, אוי, על זה שהוא לא הנח תפילין, זאת אומרת שהוא ירער בתשובה. אם הוא ירער בתשובה, הוא כבר נקרא צדיק. אם הוא נקרא צדיק, הוא יכול להיות קבור בתוך הבית קברות. עשה את הבית קברות מסביב לקבר שלו, שיהיה קבור בכולם, עם כולם. מה היה? ירער בתשובה. הוא הביא על זה תוספות במסכת חגיגה, שמספר שרבי מאיר אמר לרבו אלישע בן אבויה, שנהיה כופר. רבו של רבי מאיר, רבי מאיר בעל הנס, אמר רבי מאיר לאלישע בן אבויה, חזור בך. הוא אמר לו, השם לא יקבל אותי. אמר לו, תשב אנוש עד דקה, עד דכדוכה של נפש, עד השנייה האחרונה. כל זמן שיש לך עוד נשמה, אתה יכול לחזור בתשובה. התחיל אלישע בן אבויה לבכות, ויצאה נשמתו. אמר רבי מאיר, יצאה נשמתו מתוך תשובה. מי גרם לאדם שהיה תנא, תנא קדוש, הרבי של רבי מאיר, שיצא כופר, ספרי מינים, נושרים מחיקו, זמר יווני, לא פוסק מפיו. מי גרם לו למות מתוך תשובה? ערעור תשובה. כשיהודי חי ומבין מה זה ערעור תשובה, הוא מבין את הכל. נקרא בפרשת אמור, אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים. אמור לגדולים שיזהירו את הקטנים. אומרים המפרשים, להזהיר את האנשים הגדולים,
תדקדקו במצוות הקטנות. תדקדקו בדברים הקטנים שעוברים אצלכם בבית, יום יום, רגע רגע, שעה שעה. כולנו צריכים להבין שאנחנו נמצאים עכשיו בתקופה לא פשוטה, בתקופה שיש לנו קצת ניסיונות. כולנו אבל לדעת להתרומם מאותה תקופה. הקדוש ברוך הוא סומך עלינו, הוא בחר בנו מכל הדורות כולם, לדעת מי יקדש את כל אמצעי התקשורת, מי יקדש את האינטרנט, מי יקדש את הטלפונים, מי יקדש את הכל. אתם שלומדים, אתם שעכשיו רוצים להתחזק בתורה, רוצים חוטפים מהסטרא אחרא את הכוחות של הטומאה ומכניסים בזה קדושה. אם נדע כולנו מה הכוח שנתן לנו הקדוש ברוך הוא, איזה שמחה, איזה גדולה אנחנו יכולים לזכות ולהגיע. אני מסיים בסיפור יקר. סיפר לי אברך שהוא לומד בישיבת מיר בירושלים. אומר, יום אחד הוציאו את אשתו מהעבודה, כנראה חלט, לא בגלל קורונה, הוציאו אותה לחלט בגלל משהו אחר, ולא היה לו פרנסה, והוא נכנס למינוס של 20,000 שקל. הוא קיבל מהבנק טלפון, יש לך 20,000 שקל מינוס, אתה חייב לסגור את החשבון, שלא יחזור לך צ'קים, שלא יהיה לך חשבון מוגבל. הוא שובר את הראש, מאיפה אני יוכל להשיג כרגע 20,000 שקל? כל מי שהוא מנסה לחשוב, מרים טלפון לחבר אחד, שתיים, שלוש, לא יכול, לא יכול, מה הוא יעשה? ואז הוא אמר, אתה יודע מה, נשאר לי להתפלל לריבונו של עולם. הוא פתח בתפילה מעומק הלב, התפלל מעומק הלב. וכשהוא מתפלל, הוא מקבל טלפון. היה איזה יהודי, שהיה לו איזה חיסכון גדול, של 200,000 שקל. הוא אומר לו, הוצאתי את הכסף הזה עכשיו, בבנקים יש חוקים של הלבנת הון, הם שואלים אותי על המקורות של הכסף, ואני לא יכול עכשיו להצעיר בדיוק את המקור של הכסף. אתה מכיר שבעה אברכים שצריכים גמח לתקופה, שאני אוכל לתת לכל השבעה אברכים האלה 40,000 שקל לכל אחד, אבל אברכים נאמנים שיחזירו לי את 40,000 שקל? הוא אומר לו, אני יכול לארגן לך. והוא הביא לו אותו ועוד שישה אנשים. ואז הוא אומר, תראה מה זה. ביקשתי מהקדוש ברוך הוא 20. הקדוש ברוך הוא בעין טובה נתן לי 40. תפילה אחת, מעומק הלב, יכולה להפוך את העולם. ההשקעה שלנו היא קטנה לעומת מה שאנחנו יכולים לקבל. כל חינוך, כל השקעה בחינוך, מילה טובה לילד, מילה טובה לאישה, מילה טובה לבעל, מילה טובה לשכן, חיזוק לכל מי שאתה נמצא, להאיר לו פנים. אתה מאיר לו הארת פנים קטנה, תדע שההשפעה היא פי כמה יותר גדולה. בוא נדע כולנו, לקחת את התקופה העיקרה הזאת שבה אנחנו נמצאים, לקחת את הזכות של רבי שמעון בר יוחאי, בימים שהוא עמד בניסיונות לא פשוטים, בודד, הוא יושב בתוך מערה כשהגוף שלו מלא פצעים, והוא נמלט על נפשו בגלל מצווה שהוא עשה, בגלל שהוא אמר שלא הרומאים מפרנסים אותנו, לא הרומאים דואגים לנו. אם יש לנו דואגים, קשרים, מרחצאות, זה הקדוש ברוך הוא. היום יש כל מיני סטטיסטיקות בקורונה. אומרים שבבני ברק יש הרבה קורונה, כי אנחנו חיים בצפיפות. תגידו לי, בבורו פארק, בארצות הברית, חיים בבתים צמודי קרקע, כל אחד בווילה ענקית, 3-4 קומות, כמעט רובם נדבקו. שם גם יש צפיפות? לא. למה נדבקו? אין בזה כללים. סטטיסטיקה זה להכניס את זה לכוחות הטבע. כולם צריכים לחיות עם האמונה שמי שמנהל את העולם זה הקדוש ברוך הוא. הוא החליט מי יהיה חולה, מי יהיה בריא, מתי נהיה בריאים, מה יהיה עם כל אחד ואחד מאיתנו. נדע כולנו, אני השם, לחיות עם האמונה הזאת, לשמוח. וזכותו של רבי שמעון בר יוחאי, כשם שפסקה המגפה בל"ג בעומר, כן, תפסיק המגפה הזאת בעזרת השם ותסור מאיתנו, ונזכה כולנו לישועה גדולה, ברכה גדולה, אמן ואמן.